הפרק הזה מוקדש למכירות. שלום שלום, אני דבי קצב, בעוד פרק בפודקאסט המתקצבת, תוכנית שבה אני מסבירה בשפה מובנת עניינים שונים הנוגעים לכיס הפרטי שלנו, נותנת דוגמאות, טיפים, המלצות, ומביעה את הדעות שלי כשצריך, הכל במטרה לעזור בניהול חיים מעוגנים וטובים יותר מבחינה כלכלית, בדגש על עצות שימושיות ופרקטיות וקצת מוטיבציה לנשמה. אחד הדברים החשובים בניהול כלכלי הוא הצד של ההכנסות. כשעצמאים מדברים על הכנסות, אנחנו מיד חושבים על למכור מכירות, כי משם בעצם ההכנסה שלנו מגיעה. כשסחירים חושבים על הכנסות, אנחנו רואים בראש תלוש משכורת, את המשכורת בסוף החודש. אבל המציאות היא שבימינו, לא רק עצמאים זקוקים לכישורי מכירות, גם סחירים זקוקים לכישורים האלו כדי להתקדם בקריירה, בין אם זה... על מנת למכור רעיון בתוך הארגון שבו הם עובדים, למכור את עצמם ברעיון עבודה, במקום חדש, או אפילו לתפקיד חדש בתוך אותו ארגון, או פשוט כדי למכור מוצר או שירות אם הם בתפקידי מכירות באותו ארגון. לכן ראיתי לנכון להקדיש פרק לנושא של מכירות. בשביל לקבל את הטיפים הקריטיים ביותר בעניין מכירות, הזמנתי לאולפן שלי את המומחית הממכרת למכירות, הלו היא מיכל יעקבי אלחדד. היי מיכל. היי אוש. את רוצה להציג את עצמך למאזינים? בשמחה. יאללה. אני מיכל יעקבי אלחדד, מרצה ויועצת לתקשורת שיווקית ומכירות, NLP פרקטישנר ובעלים של מילים מעוצבות. מלווה עסקים וארגונים בכל תחומי התקשורת השיווקית, ממיקוד המסרים בהתאמה לקהלי היעד, הטמעת המסרים במגוון הפלטפורמות הכתובות, אתרים, דפי נחיתה, דיבורים, מצגות, רשתות חברתיות, you name it, ובעיקר בעיקר תרגול של המפגש הטלפוני והפרונטלי עם הלקוחות, הפרזנטציה שלנו, שפת הגוף, האינטונציה, וניהול אפקטיבי של שיחת המכירה, עליה נפרט היום. מעבר לייעוץ האישי, אני מרצה ומלכה סדנאות לכתיבה שיווקית וסטורי טיילינג, הצגה עצמית מרשימה ומכירות ממכרות, גם בארגונים וגם בקרב קהלים עצמאיים. אני גם אומר, שמיכל ואני אנחנו מכירות ממעגלי העצמאים שנים רבות. את גם עזרת לי עם התכנים באתר שלי לפני כחמש שנים, כשהשקתי את, ה... את האתר שלי ביסטוריה. ובניתי אותו מחדש. ולפני זה עוד לפני זה כמובן, יש לנו גם בנים מתבגרים באותם גילאים. לגמרי. <laughs> כן. לגמרי מהיום בבוקר. בדיוק, אז אנחנו חוות דברים דומים גם בעסק וגם בחיים הפרטיים. גרות, לא כל כך רחוק אחת מהשנייה גם. אז בואי נצלול פנימה אל מכירות וספציפית אל שיחת המכירה. אני אשמח אם תסבירי לי ולמאזינים מדוע היא חשובה, איך לעשות אותה נכון, אה, קצת איך נראית שיחה, אני גם, גם תוך כדי, אה, אני חושבת שיהיה מעניין אם אני אספר. מה, מהעולם שלי, איך אני עושה את השיחת מכירה שלי. לגמרי. ואם גם יבוא לי מעסקים אחרים שאני כן. מכירה, והוא גם בעוד מהצד... דוגמאות מהשטח זה תמיד הכי ממחיש. בדיוק. <laughs> גם <laughs> מהצד ש, שלנו כלקוחות, לפעמים אנחנו לפעמים אנחנו רואות או חוות שיחות מכירה מצוינות, ולפעמים לא כל כך טובות, אז זה גם יכול נכון. ככה לתת דוגמאות טובות. Uh, כמובן לזכור שהפורמט הספציפי של שיחת מכירה משתנה לפי סוג העסק ומה העסק שלך, האם אתה מוכר מוצר, שירות, איזה שירות, אבל העקרונות אמורים להיות uh, מאוד מאוד דומים. אז uh, בוא נתחיל בלמה, מדוע השיחה הזאת, שיחת המכירה היא בעצם דבר חשוב, למה אי אפשר ככה לעשות אותה בלי הרבה חשיבה? למה כן צריך לחשוב עליה בעצם? שיחת המכירה היא בעצם הדבר שיקבע אם העסק שלנו ימשיך להתקיים מעלה או לא, אוקיי? אם אנחנו לא סובלים את העסקה, אז אין לנו עסק נכון. בסופו של דבר, ולכן התכנסנו כאן בשביל להבין איך אנחנו באמת משאירים את הרושם הטוב בשיחת המכירה, כשזה מדובר על הכוחות שלנו, גם אם זה לקוח פוטנציאלי, גם אם זה לקוח שכרגע לא סגר. עדיין זרענו את הזרעים, השארנו את הרושם התהוב, אולי הוא ייצור איתנו קשר בעתיד, אולי הוא ימליץ לאנשים אחרים בגלל שהוא יתרשם מאיתנו. זאת אומרת, אנחנו בעצם, בוא נגיד שהאחריות שלנו בשיחת המכירה, זה להביא את עצמנו בבסט. גם להציג את עצמנו בפרזנטציה הרשימה, וגם להתאים ללקוח שעומד מולנו כרגע. זאת אומרת ש... בסופו של דבר, גם שיחת מכירה טובה, אה, במידה ובאמת אנחנו סגרנו, שזה מה שאנחנו בדרך כלל שואפים אליו, אגב, לא תמיד, אבל לרוב, גם תמנע אכזבות במהלך קבלת השירות. כשלא נגיע למצב שאמרת לי X, ובסוף קיבלתי Y, וכל מיני חוסר הבנות, אז אם נעשה את, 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 את כל השיחה, ואת כל התהליך של גם אחרי השיחה, כמו שצריך, אז, אז יהיה תיאום ציפיות ולא לא תהיינה אכזבות, שבעיניי זה סופר חשוב, כי הטעם, מה, שאני, מה שאנשים זוכרים בסוף זה את, את הטעם בסוף. נכון, okay, אנשים אני... לא תמיד יזכרו אולי מה אמרת ומה הם ראו, אבל הם תמיד יזכרו את מה שגרמת להם להרגיש. בדיוק, אז יש פה הרבה גם עניינים של רכון, רגש. נכון, ואנחנו גם ניגע בזה בהמשך, בעניין של מיקוד מסרים, איך אנחנו באמת ככה עושים את תיאום הציפיות כמו שצריך. מעולה. אז איך עושים את שיחת המכירה? בצורה הכי נכונה שאפשר. אז אנחנו היום נדבר על שלושה שלבים שהם מאוד חשובים וקריטיים, ואחד מהם קשור בשני, mm -hmm. ונפרט ככה על כל אחד מהם. קודם כל יש לנו באמת את ההכנה שלפני, נדבר על מיינדסט, על תסריט, אני אשמח אם תוסיפי דברים משלך, שוב דוגמאות mm -hmm. מהשטח זה תמיד עובד. ברור. יש לנו את העניין של השיחה עצמה. איזה אנרגיה אנחנו מביאים איתנו, מה האווירה שאנחנו יוצרים, איך אנחנו ממקדים את המסרים שלנו, ובסופו של דבר, איך אנחנו מטפלים בהתנגדויות ומניעים לפעולה. אחלה. אז בואו נתחיל בהכנה של לפני. את רוצה שאני קצת אשתף איך אני עושה הכנה לפני כן, שיחת מכירה עצמך? כן. אוקיי, okay. אז כידוע אני יועצת לניהול כלכלי אישי, אז מן הסתם אני מוכרת מה שנקרא שירותים בתחום הזה של, יש שירותים שונים, אגב זה לא, יש לי כמה שירותים, זה לא אותו דבר לכולם, אז... אני, לפני שאני בכלל מדברת עם לקוח או לקוחות פוטנציאליים או מתעניינים בטלפון, אני, בדרך כלל הם יוצרים קשר או דרך האתר, שולחים לי מייל או שולחים לי הודעת וואטסאפ או מסנג'ר. בדרך כלל זה מתחיל בכתוב, יש כאלה שמתקשרים, אבל אני בדרך כלל חוזרת אליהם, מבררת ככה בכתב, אם זה בקשר כמובן לעניין עסקי, ואז אני שולחת להם לינק לשאלון קצר, ממש קצר, פשוט, ואני מבקשת, בשאלון הזה אני מבקשת שירשמו בקצרה מה במה בדיוק הם צריכים ייעוץ. כי כשבן אדם צריך לכתוב, ולא רק לדבר, אלא קצת לחשוב רגע, ולכתוב מה הם צריכים, והם לוקחים את הדקה או שתיים לכתוב את זה, אז זה מאוד מפקס אותם, וככה גם הם וגם אני הרבה יותר יעילים עם הזמן שלנו כשאנחנו נגיע בעצם לשיחה הזאת, כי אגב, לפעמים כשאני קוראת קורא את התשובות שלהם, אני יכולה כבר לראות אם יש התאמה בין הצורך שלהם לשירותים שלי. כשאני מקבלת את אותו שאלון, אז אני... אז זה ממש זה גם חוסר זמן וגם מאוד מדייק. נכון. אז אם יש התאמה, אז אני מתאמת איתה במייל או בוואטסאפ מועד לשיחה טלפונית, שהיא כמובן חינמית, משהו כמו 15 דקות, 20 דקות. אם אין התאמה, אם הם מבקשים ייעוץ בעניין שלא קשור למה שאני יודעת לעשות, אז או שאני מפנה אותה ממש בכתב לאיזשהו בעל או בעלת מקצוע שאני, שאני חושבת שתתאים להם, או אני אומרת, תקשיבו, זה לא התחום שלי, אין לי מישהו ספציפי להמליץ לכם. ואני תמיד אומרת להם איפה לנסות לחפש, אם זה בקבוצה בפייסבוק או במה לכתוב בגוגל, כלומר אני לא אשאיר אותם ואני אגיד להם ביי זה לא אני להתראות, אני תמיד אנסה לכוון אותם, כמו שאמרת, כדי להשאיר את הטעם הטוב הזה, גם אם אני לא מתאימה. וכמובן... זה אפרופו התיאום ציפיות שדיברנו. כן, כבר גם, כבר למרות, ש, למרות שאין פה בעצם המשך תהליך, אבל לפחות הם, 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 הם לקחו את הזמן למלץ את השאלון ולפנות אליי, אני כן. לא זרקתי אותם באוויר. אני אומרת להם זה לא אני, אני מצטערת, אבל... אני תאמנו äh, לדבר, אז, äh, אז ממש אנחנו מתאמים את תס... מועד ספציפי, שעה מסוימת, יום מסוים, זה לא מתי שאתה יכול, מתי שנוח לך, זה לא דבר כזה ממש, כי אני רוצה שהם יהיו בפוקוס ואני אהיה בפוקוס. אז זאת בעצם ההכנה שלי. אוקיי, okay, חשוב מאוד. זה גם עוזר ככה לסנן. בעצם מי באמת ראוי לנו ואנחנו ראויים לו לא בשביל לעבור נכון, לשלב הבא. נכון, כי לא לבזבז גם להם את הזמן. חד משמעית. אוקיי, אז אני רוצה לדבר באמת על העניין של איך אנחנו מתכוננים ברגע שלפני, בשני, בשני מישורים. המישור הראשון זה בעצם מדבר על איך אני מגיעה לשיחת המכירה. עכשיו, הרבה אנשים, קצת מפחדים משיחת המכירה, נרתעים, היו מעדיפים שאנשים אחרים ככה ימכרו במקומם ואני שומעת את זה הרבה מאוד מלקוחות שמגיעים אליי mm. בהתחלת תהליך, שאני הייתי רוצה שמישהו אחר יעשה את זה בשבילי, אני באתי לפה בשביל המקצוע, כן, yeah. אני, באת, אני למדתי את המקצוע שלי, אני בעיסוק שלי, זה מה שאני רוצה לעשות. החיים הם החיים וכשאנחנו one woman וone man show אנחנו עושים אה, די הכל נכון, או הרוב. נכון. אה, ורעיון הוא באמת שאם כבר אנחנו עושים את זה אז בוא נעשה את זה גם הכי טוב אה, שאפשר וגם נהנה מזה. נכון. אז מה בעצם חשוב? חשוב קודם כל להגיע לשיחת המכירה במיינדסט הנכון מבחינתנו. וכשאני מדברת על מיינדסט אני מתכוונת על איך אני מכינה את עצמי להגיע בהכי מיכל שאפשר לשיחה. אוקיי? Okay? זאת אומרת, אני גם אגיעה הכי קשובה, שזה גם משיח, מהשיחה שלנו המקדימה, גם את דיברת על זה, אני אגיעה הכי קשובה והכי פנויה, ואני אגיעה הכי מאמינה בעצמי, והכי הכי עם אנרגיות גבוהות, אוקיי? Okay? שזה מאוד מאוד חשוב, ולמה הכוונה? אנשים שומעים, דרך אגב, גם בשיחה טלפונית, אנשים שומעים מה עובר לנו בראש, גם אם אנחנו לא אומרים את זה. אוקיי? Okay? אנחנו מעבירים את זה באינטונציה שלנו, אנחנו מעבירים את זה ב... אה, האם אני מדברת בטון כזה או בטון כזה, שומעים את הדברים האלה, ובטח ובטח בפגישה פרונטלית, שאז גם יש את שפת הגוף. ולכן מאוד מאוד חשוב שאני אגיע כשאני מרגישה מאוד מאוד טוב בעצמי, ואני יכולה אה, אה, להעניק לאחרים את כל הטוב הזה, המקצועי, פלוס הטוב האישי, ומה הכוונה? Mm -hmm. אם למשל אני אה, אה, רוצה להכניס אנרגיות לגוף, אני יכולה להגיד לכם אה, מה אני עושה. מה את עושה? אני למשל יושבת okay. באוטו לפני שאני נכנסת לפגישה. ואני שומעת שיר שאני מאוד אוהבת והוא קצבי ואני יושבת ורוקדת באוטו ואתם מוזמנים לבוא ולצלם את זה לפני פגישות זה אמיתי לגמרי. תצלמי את עצמך ותשלחי. זה הפוסט הבא. ואני פשוט יושבת וממש רוקדת ברכב עם השיר ואתם יודעים מה זה מוזיקה שמקפיצה, ומה היא עושה לנו. ואני תמיד אומרת שהמוח שלנו הוא באמת מדהים, הוא מתוחכם, הוא יודע לעשות הקשרים ויחד עם זאת, אפשר לעבוד עליו בקלות, ולמה הכוונה? אם אני רוקדת ויושבת וכיף לי, אז המוח שלי אומר, אה, ah, מיכל בטוב, אוקיי, בואי נ, נריץ בגוף את כל האנדורפינים, בואי נז, נזקיף את הגב שלה. ואז אתם נכנסים באמת עם ה... גם אם זאת, זאת שיחה בטלפונית. גם בטלפונית, חד משמעית. כן. עכשיו, לי עובד עשיר, אתם יכולים לרקוד, אתם יכולים להרים טלפון למישהו שעושה לכם שמח בלב, אתם יכולים לשמוע מה הרכון מצחיק, זה לא באמת אפשר חשוב. להתמטח, אפשר להתמתח, 아... אפשר לרקוד קצת, אפשר... זה אפשר המקום ליצירתיות, אוקיי? <laughs> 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 וכל אחד מה שעושה לו את זה, אבל זה באמת עוזר לנו להגיע למיינדסט הנכון, אוקיי? יש אנשים שאני אה, אה, מכירה, שנגיד אומרים לעצמם כל מיני מנטרות, כל אחד והכיוון שלו, <laughs> אני לא מכירה באמת את הזה, אני חושבת שזה היה באחת מתוכניות הטלוויזיה, מסדרות הטלוויזיה, אולי אנטומיה של גריי, שהם לפני שהם נכנסים ל... להבדיל, כן, לניתוח מאוד מאוד מסובך, הם שמים את הידיים על המותניים, נושבים ככה עמוק, וכזה פותחים את עצמם, את החזה, ואז אני יכול, אני יכולה כזה. ואז הם נכנסים לניתוח, אז זה בערך, אני חושבת אותו דבר, כמובן בשיחת מכירה, ממש, ממש להכניס לעצמך את האנרגיה לגוף. מצד שני, אני חושבת שכמובן צריך לעשות את זה, ואני גם עושה את זה בצורות שלי, בדרך כלל זה בזה שאני, קודם כל אני אף פעם לא עושה שיחת, שיחת מכירה כזאתי ברכב. Okay. אני תמיד אעשה את זה במשרד, כשאני יכולה לכתוב, כשאני יכולה להיות מאוד מאוד מרוכזת, ובדרך כלל לפני זה אני, יש שתי כוס מים, תמיד אדאג שיהיה לי מים. לידי ובאמת אגיע, אגיע לזה, אני לא, <מח> אני לא אעשה אותה נגיד אם עכשיו יצא לי לישון שנץ, אני לא אקום ואעשה את זה מיד, תמיד אני אעשה שאני באמת ערה וערנית, את לא רוצה גם, גם לשדר. אובר התלהבות, כלומר צריך גם איזושהי מידה של איפוק, כלומר להיות עכשיו בשיא האנרגיות, כי עכשיו שרתי יחד עם איזה שיר כזה מקפיץ ואני מה העניינים וכזה, צריך קצת נכון לרדת אם אני לא טועה, תקני אותי אם אני טועה. במקום לרדת הייתי מגדירה את זה לבוא במינון הנכון, אוקיי, okay. okay, זאת אומרת תהיה לגמרי, בעצם לקחת את ההתפעמות וההתלהבות הזאת, ולהביא אותם באמת במקסימום שלנו לשיחת המכירה. אוקיי, okay, אז עשינו את המיינדסט, המיינדסט שלנו עכשיו בול, מה שנקרא. כן. כן. ויש, אמרת בהתחלה שיש עוד משהו של בעצם שקשור להכנה שלפני, התסריט אם אני לא טועה. כן, תסריט השיחה. אני רוצה להגיד על זה כמה מילים, כי זה באמת מאוד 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 חשוב. אני יודעת שיש אנשים שנרתעים מתסריט שיחה, אמרתי אנשים שאומרים שזה מרגיש להם מאולץ, שהם לא נוח להם לקרוא מדף וכדומה. ואני אומרת שכשאתה מגיע מוכן ואתה יודע על מה אתה מדבר, אז אתה יכול לאלתר. נכון. כלומר, יש לך בסיס, או יש לך בסיס, וממנו את יכולה כבר uh, לעשות את ההתאמות. בדיוק. אז אני פשוט מזמינה אתכם להסתכל על את תסריט השיחה בתור כלי עזר, משהו שבאמת יכול... לדייק אתכם, יכול אה, אה, לשדר את המקצועיות שלכם, כי בסופו של דבר, השאלות וההתנגדויות וכל הדברים שהלקוחות אה, ככה שואלים אותנו אה, ומביעים אה, במהלך השיחה, די חוזרים על עצמם. נכון. יש תמיד את אלה המדהימים שמפתיעים פתאום עם איזה משהו, אוקיי? מכניסים <laughs> <laughs> <לך laughs> קצת טיפה לחיים, <laughs> ביבי, כן. מרענן, קצת. אבל בסופו של דבר, זה דברים שחוזרים על עצמם. <laughs> ואז, ואז כן. אנחנו בעצם לא מופתעים. נכון. אנשים לא רוצים לשמוע. הפתעה, הם רוצים לשמוע מאיתנו משהו רציני, בדיוק, מקצועיות, שאני מוכנה לשאלה הזאת ויש לי את התשובה כבר מוכנה. אז אני לא אומר, אל תקריאו מהדף, הכל בסדר, אבל תקראו את זה כמה פעמים לפני זה, את תסריט השיחה שהכנתם, ואז תעשו את הפרי סטייל שלכם. ואני חושבת שבאמת ההרגשה הזאת, העצית נקרא לזה, אם יש כזו, היא בהתחלה, בפעמים הראשונות שתעשו את זה, אחרי שתכתבו את התסריט הזה, שכמובן לא נצמדים עליו מילה במילה, אני גם בהתחלה היה לי תסריט, היה, היה לי שאלון אפילו כתוב, היום הכל בראש, okay. אני עושה את זה כדי, מתוך שינה, מה שנקרא, אני, אני יודעת איך לדבר, אני יודעת מה אני צריכה לשאול, אני יודעת אבל את הקצב, זה, זה התחיל ש... בוודאי, היה לי ממש שאלון רשום, את המילים, איך אני שואלת, מה אני שואלת, הכל היה לי רשום, היום זה כבר זורם לי, מה זה... היום זה די מיד כמובן שבמהלך השנים אני עושה התאמות לשאלות אבל וגם השאלון המקדים כמובן מאוד מאוד עוזר לי אבל גם כשאני כבר מדברת אז אני כבר יודעת מה לשאול מה להגיד מתי להגיד ואנחנו בעצם נגיע לזה תכף נכון, אני מניחה נכון, הנקודה היא שדווקא כשאתה מגיע מאוד מאוד מסודר ומאוד מאוד מוכן אז אתה יכול לשדר את הטבעיות. נכון. זה אולי נשמע לכם עכשיו דבר והיפוכו? Trust me, זה עובד. I trust you and I, I'm living proof. <laughs> אוקיי okay, אז uh, דיברנו זה בעצם ההכנה שלפני המיינדסט והתסריט ובוא נדבר הגענו עכשיו מה שנקרא תיאמנו את המועד לשיחה הצד השני מזמין אנחנו זמינים רגועים רגועות ואנחנו מרים את הטלפון אוקיי okay? כי כבר לא, לא הכל אפשר לסגור אגב בכתב למרות שאני חייבת להגיד שהרבה דברים היום אני גם סוגרת בכתב יותר כשאני הלקוח או הלקוחה ואם זה דברים שהם לא אה, שירותים או מוצרים שאני לא צריכה עכשיו. זה לא עכשיו השקעה של אלפי שקלים, אלא דברים קטנים יחסית, אני יכולה בהתכתבות עם אותו ספק או, או בעל עסק או בעלת עסק לסגור בהתכתבויות. אבל <אח> אני חושבת שהיום עדיין אנחנו, עם כל הרתיעה שיש לאנשים משיחות טלפון, אם באמת אנחנו מתאמים אותם והיא לא באה בהפתעה כשבצד השני לא מוכן, ואז, אז יש ערך מאוד גדול לשיחה הטלפונית עצמה. בוא נדבר על השיחה. מה הטיפים הכי טובים שלך? כדי שהשיחה עצמה, כשאנחנו כבר באנו מוכנים עם הכל, תהיה הכי אפקטיבית. השיחה עצמה, אם דיברנו על המיינדסט שמקדים את השיחה, אז אנחנו צריכים לשמר בעצם את הווייב הזה, אני קוראת לזה, בשיחה עצמה. כי אם עכשיו אני אגיד לכם, בדיוק את אותם הדברים המקצועיים שאני יודעת להגיד. מה? כן. מתוך הניסיון שלי, אתם תירדמו ולא תקשיבו להמשך ההקלטה. נרדמת. קומי, אני כאן, אני עם הנהלות, ויש לי המון דברים לספר. אוקיי, אז העניין של האווירה של השיחה הוא קריטי. ברגע שבן אדם, אני אתן לכם דוגמה אפילו, לפני כמה חודשים, מישהי התקשרה אליי, הגיעה דרך המלצה, פחות או יותר אחרי כמה דקות היא אמרה לי, תקשיבי, אני רוצה להתחיל לעבוד איתך, אני רוצה שתדביקי אותי באנרגיות הגבוהות שלך. וואו. ככה היא אמרה, אוקיי? עכשיו היא הגיעה אליי לתקשורת שיווקית. תראו כמה זה חשוב, איך אנחנו... לוקחים את החומרים המקצועיים שלנו ואת מה שיש לנו להציע, אם זה מוצר ואם זה שירות, אגב, רלוונטי להכל, ואם זה אני אה, בריאיון עבודה, ואם זה אני מוכר ריאיון לבוס, זה לא משנה. Mm -hmm. יש את העניין של הטקסט והתוכן עצמו שהם מאוד חשובים, אבל האריזה, כמו שאתם יודעים, היא לא פחות חשובה, היא קריטית למכירת המוצר, הראיון, השירות. נכון. אז, אז זה הווייב, mm -hmm. אה, וכמו שאמרנו, מצד שני צריך קצת למנן את הדברים, כדי שגם לא נהיה אובר מתלהבים, וזה... נכון מאוד. ויש גם איזשהו מושג, אם אנחנו כבר מקליטות פה פודקאסט, אז euh, אנחנו עם מיקרופונים, <coughs> אז אני יודעת שיש לך איזה מושג שקשור למיקרופון, שקשור לניהול השיחה עצמה. נכון. <"אח> <"אח> הרבה אנשים נלחצים מזה שהם צריכים לתת המון אינפורמציה בזמן קצר, כדי שאנשים באמת יכירו אותם, יבינו מה עושים, עושים הם עושים, זאת אומרת, אנשים בעלי עסקים. שוב, גם שכירים שרוצים שחירים. למכור רעיון, נכון. כל מה שאנחנו... שאנחנו אה, אה, בצד של המוכר, מה שנקרא. בדיוק, <אנ> אנחנו כל הזמן מוכרים. אנחנו, אנחנו מוכרים גם אה, לבעל ולילד ובעיקר לעצמנו, <אנ> נכון. אפרופו. <אנ> אז אם <אנ> את אומרת שהרבה אנשים נלחצים, אז מה אפשר לעשות? נכון, אז מה שאני אומרת, קודם כל בשביל להרגיע, זה בוא נבין את האחוזים שנדרשים ממנו. בשיחת המכירה, אנחנו בסך הכל צריכים להשקיע. בין 20 ל-30 אחוז של דיבור, כל היתר תנו ללקוחות לעשות. בצד אז השני. כבר הורדתי לכם. גם לבוס. בדיוק. למראיין, מראיינת. למי שעומד... בצד אה, השני. בצד השני, בדיוק. זאת אומרת שאנחנו צריכים להיות מאוד מדויקים ולבוא באנרגיה והכול, אבל זה לא ברוב השיחה. ולמה זה בעצם קורה? המושג שאני אוהבת לדבר עליו נקרא לסובב את המיקרופון. אה, הנה המושג, נכון, בדיוק. זכרתי שזה כלל את המילה מיקרופון. בדיוק. ולמה זה חשוב? כי אני יכולה לדבר עכשיו על העסק שלי, על מילים מעוצבות, אולי שלושה חודשים רצוף עם הפסקת פיפי -פי אחת, <laughs> משהו <laughs> כזה, אוקיי? <אטובה> okay? כן. כן. אבל כל זה לא רלוונטי, לא אקטואלי ולא חשוב אם אני לא יודעת מה את, דבי, שנמצאת איתי עכשיו בשיחה, אם זה טלפונית ואם זה פרונטלית, צריכה כרגע. נכון. אם אני לא אתאים את מה שיש לי להציע למה שאת צריכה כרגע, לא אתמול ולא מחר, לא תהיה פה מכירה. אני אאבד קשב מאוד מהר. אז זאת אומרת בעצם, סובבו את המיקרופון, תנו לצד השני לדבר, תשאלו שאלות, מנחות, תדובבו, תוציאו מהצד השני את כל המידע הדרוש לכם כדי... לספר להם מה שרלוונטי כרגע, בדיוק. הפתרון המדויק כרגע. ואני אוסיף עוד משהו, אנשים מאוד אוהבים לדבר על עצמם. כשאתם נותנים להם את ההזדמנות לדבר, אוקיי? ובעיקר בישראל. <laughs> ברור. <laughs> יש איזה כמה שתקנים שצריך לדובב אותם, בדרך כלל זה זורם באופן טבעי, וכשאנשים מדברים על עצמם והם מרגישים שהם מקשיבים להם, הם כבר מגיעים בוייב הנכון מבחינתנו, הם מרגישים שאנחנו רואים אותם ושומעים אותם ונותנים להם במה וכבר נוצר הרפור, הכימיה הזאת בינינו, שזה הדבר הבסיס לכל תקשורת באשר היא, וברגע שהם באמת מספרים את מה שאנחנו צריכים לשמוע, אז אני קוראת לזה לאסוף את הליד, לקחת את הליד הנכון והכוונה היא למה שהבן אדם צריך באותו רגע, ולהתאים את המוצר, השירות, הרעיון שלנו. אז רוצה שאני אספר לך גם איך אני עושה את החלק הזה? בטח. אוקיי, ואני גם אתן לך דוגמאות קצת הפוכות. אוקיי. אז קודם כל, כמו שאמרתי קודם, אני מבצעת את השיחות האלה בתיאום מהמשרד, שאני בקשב מלא, אני יכולה לרשום סיכום, הערות, תוך כדי. יש לי רשימת שאלות שהיא היום כבר בראש, אבל לפעמים, אגב, היא כן כתובה, אם אני כבר רואה מהשאלון המקדים שיש משהו מאוד מאוד ספציפי. ורק אחרי שהצד השני באמת סיפר לי את הכל, רק אז אני מספרת על השירות המתאים לצרכים שהצד השני פירט לי. מעולה. ואני גם אומרת להם, Uh, זה בסדר אם כתבתם תוך כדי שיחה מעולה, אבל אני גם אשלח לכם הכל מסודר וכתוב במייל. אני, זה קשור גם לתיאום ציפיות, כולל מחירים. כולל מחירים. כשאנשים בדרך כלל שואלים גם על מחיר בטלפון, ולא רוצה להגיד להם, אה, ah, תקבלו מייל ותראו, כי זה גם סוג של אכזבה קטנה, אז אני נותנת להם הערכה הגסה של המחיר בטלפון. אני אומרת, מציינת, שזאת רק הערכה, שאת התמחור, אני אוהבת לעשות אחר כך, אחר, אחרי השיחה, ברוגע, וזה mm -hmm. יהיה ב... במייל כמובן, בהצעת מחיר, הצ... זה לא רק הצעת מחיר, זה בעצם הסבר תהליך הרבה פעמים. אוקיי. Okay. והוא מפורט, ו... ואני גם אומרת להם שזה תלוי בתהליך, כן, אבל אני מספר, אני, אני מנסה להבין אם הם בטיימ... בטיימינג הנכון לעשות את התהליך הזה. חשוב מאוד. כן. אז זה איך שאני עושה את זה, ואני רוצה להגיד לך שאני גם בצד השני, כשאני הלקוחה, או אפילו כשאני באה כמייצגת של הלקוחות שלי, כי אני הרבה פעמים... גם עבור הלקוחות שלי שהם לקוחות לליווי מתמשך, אני לפעמים צריכה מומחים. אוקיי. Okay. בתחומים שאני לא מומחית בהם, ויש הרבה מומחים תחומים כאלה, אם זה משפטי, ואם זה ייעוצי משכנתה, ייעוצים פנסיונים, ייעוצי השקעות וכולי, שאני, זה לא התחומים שלי. אז זה הצוג של חצי לקוחה שם. בדיוק. אז גם אני, כשאני באה ו... ומחפשת בעל או בעלת מקצוע עבורם, כי זה חלק מהשירות שאני נותנת להם הרבה פעמים, אז אה, אם הצד השני לא מתנהל, כמו שאת אומרת, אלא כשאנחנו סוף כל סוף מגיעים לאותם, לאותו מעמד של שיחה, שגם הרבה פעמים, אגב, הם לא פועלים נכון. אה, אם אני שולחת להם מייל, זה מה שאני צריכה, מפרטת להם את הכל, מה הם עושים? במקום לחזור אליי. ולהגיד מתי אפשר לדבר, או הנה כל הפרטים שרצית, פשוט רואים את המספר שלי, יש לי את המספר בחתימה במייל, מתקשרים אליי, out of the blue, בלי תיאום, בלי כלום, כשאני לא במוכנות לזה. Mm -hmm. ואז אני בדרך כלל אומרת להם, סליחה, אני לא יכולה לדבר כרגע, קודם כל תנסו לחזור לפי מה שכתבתי לכם במייל, אתם לא יכולים, נתן שיחה. Mm -hmm. ואז גם קורה... מכניסה סדר לתהליך. כן, אבל אני אומרת לצד השני, איך, איך הם חושבים שאני עכשיו יכולים להרים עליי טלפון, תאי שבא להם, כאילו אני לא יושבת פה רק מח אז בגלל זה אנחנו גם נראות את השיחה הזאת, כי את יודעת, בא, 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 אולי באמצעים הקטנים שיש לנו פה, או לא, כי בכל זאת זה פודקאסט ומי יודע כמה, אני מקווה שהרבה אנשים יקשיבו, ויקחו את זה, כן לעשות את זה, הפוך. היום אנשים, בואי, גם לא רוצים לדבר בטלפון, אז אם אנחנו כבר נדבר, בואי נעשה את זה בצורה מסודרת של שלצד השני מתאים. נכון. וגם, קרה לי אתמול, אני מדברת עם הצד השני בטלפון, והם רק מספרים על עצמם. בקושי מקשיבים מה שיש לי להגיד, ואני עלי כוכב, אני בהלם, ומספרים, וכמה הם גדולים, וכמה הם ככה, וכמה, כאילו, רגע, זה נחמד, אבל בואו תקשיבו לי, הם לא סובבו את המיקרופון, זה היה 70-30 הפוך. <laughs> אז זה גם, <laughs> לא, אני, <laughs> אני כאילו... אני אוסיף פה עוד משהו. ובשבילי זה מסננת, אגב, יכול כן. להיות שעם אותו בעל מקצוע אני לא ארצה לעבוד. כן. זה באמת בא מתוך בדרך כלל העניין של יש לי זמן קצר ואני צריך להספיק להגיד הרבה דברים בשביל שאנשים יבינו שכדאי לעבוד איתי, אני מכירה את זה, תרגיעו את זה, <laughs> ובאמת תעבירו גם כשאתם מדברים על, על התועלות והיתרונות שלכם, תעבירו את זה לשפת הלקוח. אני מרשה ללקוחות שלי להשתמש במילה אני גם בעמוד אודות מקסימום פעמיים. אוקיי? Okay? Mm -hmm. אני ואני ואני למדתי ואני עשיתי ואני אוהב, זה לא מעניין, אנשים באים לשמוע את הוועץ אינטחומי. או אנחנו, שזה גם אותו דבר, כן. כן. אז אתם ת, פשוט תדברו בשפת הלקוח, שזה אומר במקום, אני נותן לך, אתה מקבל אצלי. Mm, זה גם, ממש זה עושה גם... את ההבדל. אז, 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 אז זאת סירת המכירה עצמה, ויש את השלב השלישי שציינת. נכון, שהוא... אבל לפני זה יש, יש גם את העניין של... למה בעצם אני מעבירה את ה... מסובבת את המיקרופון? <אח> אני רוצה להבין מה קורה לבן אדם עכשיו, איך אני מתאימה לו את המוצר, השירות, הרעיון שלי, וככה אני יכולה למקד את המסר. אוקיי, מיקוד מסרים. שזה מאוד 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 חשוב. <אח> <אח> וגם כאן, אני ממש מציעה לכם וממליצה בחום, גם אם אתם לפני פרזנטציה בעבודה או לפני כל שיחת מכירה, תרכזו לכם את שלושת הדברים ש... בכתב. <אח> <אח> לגמרי, כשאני כותב אני מתחייב, וט. Mm -hmm. <laughs> כותבת, כן, מתחייבת, וט. <laughs> וט, כן, <laughs> <PC> <laughs> כן, פיסי uh, לגמרי. שלושת המסרים שבטוח יעברו. ללקוח, זה מאוד מאוד חשוב, כי גם אנחנו אנשים, אנחנו יכולים להתפלזל. גם אם זה להתפזר... מסר שהוא uh, בתת כאילו, לא מסר שאנחנו אומרים אותו. יכול להיות גם מסר של, אני רצינית, אני מקצועית, אני לא אגיד את זה בהכרח, נכון, אבל ישמעו את זה מכל, נכון. מהגישה גם שלי, גם שומר... ישמעו, וגם אני יכולה להביא הוכחות מהשטח. אם אני uh, מספרת על לקוח שעכשיו uh, uh, פגשתי, שסיים תהליך, אם אני מאמנת לצורך העניין, וסיים תהליך ועשה uh, משהו uh, מוצלח uh, בעסק, או אם אני מטפלת, שמספרת מספרת על מישהו שעכשיו כבר לא כואב לו וכל אחד מכם בתחום שלו אז זה בעצם מישהו אחר סיפר על כמה אני טובה. זה שוב במקום האני ואני להעביר את זה להוכחות מבחוץ. או יש לי הרבה ניסיון אלה, עם לקוחות שהיו במצב דומה ו... הצליחו באמצעות הליווי שלי, עדיין יש פה קצת אני, לעשות כך וכך. שלי זה בסדר. שלי יותר טוב מאני. זה גם אגב משהו חשוב. אוקיי, אז עברנו, מיקדנו את המסרים, סובבנו את המיקרופון, היינו בווייב. עכשיו בטוח יש שלב של מה שנקרא התנגדויות. איך מטפלים בהם. זה השלב השלישי, אני מניחה, אולי הוא כולל עוד כמה דברים, אבל זה כבר... אוקיי. Okay. באמת אני אמקד היום איך מטפלים בשתי ההתנגדויות העיקריות שאנשים ככה פונים. מביעים. פונים אליי בשביל לעבוד עליהן. Okay. אה, אוקיי. כן, אז אה, נדבר היום על יקר לי. אווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווו <laughs> <וזו, laughs> <ומה> <laughs> אוקיי, אני רוצה לחשוב על זה, אני רוצה להתייעץ עם אשתי, עם אמא שלי, עם אבא שלי, עם הבן שלי, עם הבת שלי, וכולי. אגב, אני מלמדת את אימא שלי להגיד את זה. אני אתייעץ עם הבת שלי, ואני אחזור. אני היועצת סטרים שלה. מהמם, מהמם. אוקיי, אז קודם כל, אני רוצה להגיד לכם שכשמישהו אומר לכם, יקר לי, אתם צריכים לדעת שני דברים, לזכור שני דברים. אחד, יקר לי, זה ש... שתי מילים. שתי מילים. אנחנו כבר עשינו אה, בגרויות, חלק מאיתנו תארים, למדנו, שמענו הרצאות, היו לא שם הרבה משפטים, אה, פרקים, ספרים. בואו, זה שתי מילים, זה הכל. באמת, לא, לא לקחת את זה בצורה הזאת, הכל כך עמוקה, וגם לזכור שהרבה פעמים... אנשים אומרים משהו במילים ומתכוונים למשהו אחר. אז מה מתכוונים ו... כשאומרים יקר לי? וואו, אני קוראת לזה אה, לחשוף את השכבות הגיאולוגיות, אוקיי? <אח> כן, כי מתחת ליקר לי יכול להיות אה, אוצר ממש של דברים שאנשים אה, לא תמיד אומרים לנו ומסתתר מתחת. מישהו שאומר יקר לי יכול להיות שהוא אה, אה, עדיין לא סגור על התהליך. עדיין לא סגור האם לבחור בנו כבעלי מקצוע. זאת אומרת, הוא אומר יקר לי, אבל בעצם מתכוון להמון דברים אחרים, נכון, שהוא לא מתכוון בהכרח למחיר נכון, שהוא יקר. במקום נכון. להגיד, אני אתייעץ, הוא פשוט אומר, זה הורק את הדבר הראשון, שזה או, מחיר גבוה. ובעצם, זה בכלל לא מה מנס, שהוא מנסה, נכון. שהוא רוצה, או היה אומר, אם... אם הוא היה מבין באותו רגע מה גורם לו לא להתקדם. בדיוק. יכול להיות שזה משהו אחר, אבל הוא זורק את מה שהכי קל להגיד. זה מה בדיוק, שאת אומרת? בדיוק. בדיוק. כי okay. גם אנשים רגילים שהם אומרים, יקר לי, אז הצד השני נרתע, ואז אולי mm -hmm. מסתיימת גם השיחה. אז מה עושים? אנחנו מדברים תמיד בשפת הערך. המחיר שאנחנו נקבנו בשביל השירות, או בשביל המוצר שאנחנו מוכרים, אנחנו אומרים אותו פעם אחת במהלך השיחה. Mm -hmm. ומה שזה אומר זה שאני אה, אף פעם לא אומרת את המחיר ומסיימת את המשפט. זאת אומרת, אם מישהו שואל אותי, אז כמה עולה ייעוץ? ואני אומרת לו, 580 ש"ח פלוס מע"מ לשעה. את שומעת את השקט הזה? כן. נורא, נורא, 580 פלוס מע"מ נהיה משכנתה, צריך לקחת הלוואות, נגמרו החיים, זהו. אוקיי? Okay. אז מה את עושה? מה אני עושה? אני ממשיכה לסדר את השיחה. מה אני עושה? אני תמיד מצמידה לעלות את הערך שאני נותנת, את ה- what's in it for me. לדוגמה... למרות כאילו, שזה אמור להיות ברור. לדוגמה, אני אתן לך דוגמה ואני okay. אסביר לך. אז כמה עולה פגישת ייעוץ? 580, 580 פלוס מע"מ בלבד. ואז אתה מקבל, בלבד, בלבד, כן, כן, בלבד, אפרופו המאוד חשוב, בלבד, בלבד מקטין גם בית שעולה חמישה מיליון, חמישה מיליון בלבד, אוקיי, זה בוטש. אבל אז ממשיכים לדבר ואומרים את הערך, כן. לגמרי, אז 580 שח בלבד, ואז אתה מקבל סקירה על כל הפלטפורמות השיווקיות שלך, אתה לומד איך כותבים כתיבה שיווקית, איך למקד את המסרים, ואתה רץ למכור. ואני אשלח לך את הכל בכתוב, שתוכל באמת לראות את כל התועלות. אז בעצם, מה שנשאר במיינדסט שלו, <laughs> אוקיי? זה כל, חלק, כל למיינדסט, הערכים. זה כל הערכים. עכשיו, הוא לא בא בשביל לשלם או לא לשלם. הוא פונה אלינו בשביל לענות על צורך, על כאב, על, על, על אה, אה, רצון להגיע ל, למטרה מסוימת. בשביל זה הוא פונה אלינו, אלינו. והתפקיד שלנו, האחריות שלנו בשיחת המכירה, זה לוודא שהערך עבר במקסימום, אוקיי? זה התפקיד שלי. אוקיי, okay, אז הבנתי שחלק, את, את, איך לטפל בהתנגדויות שקשורות למחיר, הבנ, הבנתי מה, מה הטיפ שלך, ומה, אנחנו כבר בסוף השיחה, יכול להיות איזו התנגדות מסוג אחר, למשל, טוב, אני אתייעץ עם הבת שלי, עם אשתי, עם בעלי, איך מתמודדים עם זה? מה שאני ממליצה לעשות במקרים האלה, זה להכניס באופן דמיוני את האדם שנמצא מחוץ לשיחה, לתוך השיחה. מה הכוונה? ולמה הכוונה? ברגע שמישהו אומר לי, אוקיי, תקשיבי, זה נשמע לי והכל, אבל אני צריך עוד לחשוב על זה. אז אני בעצם לוקחת את המחשבות ומכניסה אותם לשיחה. אני אומרת לו, על מה בעצם עוד יש לך לחשוב? או... יש משהו שאני יכולה אה, לפרט לך או להסביר לך שככה אתה רוצה עליו יותר אה, פירוט. אה, פירוט. ואם מישהו אומר, אה, אוקיי אבל אני צריך להתייעץ עם אשתי, אני לא סגור, אז אני אומרת לו, ואם אשתך עכשיו הייתה בשיחה, מה אתה אומר? היא הייתה מפרגנת לך לעשות את התהליך האימון הזה? למשל, עכשיו הרבה פעמים ברגע שאנחנו בעצם מכניסים את ההתנגדות, אם זה משהו שבן אדם רוצה לחשוב עם עצמו, ואם זה איזשהו בן אדם שהוא אה, אה, רוצה לי, אה, להתייעץ איתו, ואגב הרבה פעמים באמת אנשים רוצים להתייעץ, הם, זה לא, שתמיד זה לא רק ש... סתם תירוץ. תירוץ, לא, ממש לא, ופתאום הם, הם, הם מדמיינים שהבן אדם בשיחה, אז אומרים, אה בטח, אה, כן בטח שבעלי היה מפרגן לי, ופתאום הם מורידים לעצמם את ההתנגדות, ואנחנו רק שאלנו אותם, Uh, uh, מה היה קורה אילו הבן אדם הזה היה. או מעניין. אם בן אדם צריך לחשוב, כן, זאת אומרת, אנחנו בעצם נותנים ללקוח uh, להוריד את ההתנגדות של עצמו. כי בסופו של מעניין, דבר, אנשים, מעניין, אני צריכה לנסות קשה את זה להם, באמת. וגם אנחנו אנשים, קשה לנו לקחת החלטות. נכון. כשאנשים פונים אלינו, אנחנו גם עוזרים להם לקחת את ההחלטה הנכונה ביותר עבורם ברגע נתון. זה חלק מהתפקיד שלנו. נכון, כמובן אחרי שהבנו שבאמת השירות שלנו מתאים להם. מתאים ו... להם בזבנ... בזמן בזמן הנתון, הספציפי, בדיוק, נכון. בדיוק. אז אני יכולה להגיד לך, אצלי מה... בעסק, אז החלק הזה, אה, בדרך כלל, גם אני משתמשת בחלק מהטכניקות שאת אה, אמרת, ואני ש... בהחלט אחשוב על ה... <laughs> מה שאמרת עכשיו, זה, זה מעניין. Okay. אה, אז אני בדרך כלל שולחת מיילים מהסיכום של השירות, ועלויות, והסברים וכולי. אני בדרך כלל גם מוודה שהם קיבלו את המייל, כי לא, לא כולם נוטים אה, כן. לכתוב מייל אישור, קיבלתי, נכון. אחזור אלייך. אז אני שולחת וואטסאפ, בדרך כלל קיבלתם את המייל, אני רק רוצה לאשר שזה הגיע, שלא הייתה טעות. טוב, את לא יודעת מה. ואם הם לא חוזרים אליי תוך ככה מספר, נגיד ימים סביר, שבוע, כי זה גם תהליכים שבאמת הם מאוד אינבסטד. דורשים invested. את ה... כן, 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 זה לא אפשר לעשות אותו, זה לא... זה משהו שאי זה אפשר לעשות לא אותו על אגב, הדרך, כן. כן. אז אני עושה מעקב, תמיד אני כותבת במייל, אני אשמח לדעת אם יש שאלות, התלבטויות, החלטות, גם אם ההחלטה היא לא, לא עושה עכשיו. עושה פולו-אפ. בדיוק, אז אני באמת עושה follow up. וגם, כי גם... שוב, אם הם, הם החלטו לא, לא להתקדם איתי, או להתקדם עם מישהו אחר, או לא עכשיו, אני עדיין רוצה שיצאו עם הרגשה טובה, שאני מאחלת להם בהצלחה, עם מה שהם החליטו, ושהכול בסדר. ויש לי אנשים שבאמת חזרו אליי אחרי שנתיים ושלוש, אחרי שדיברנו בפעם הראשונה, הם לא עשו שום דבר אחרי אותה שיחה. לא פנו למישהו אחר, אולי ניסו בעצמם, אבל <אח> לא, <אח> לא עשו יותר מדי. ובגלל הרגשה הטובה, חזרו אליי שנים אחר כך, ואז כבר התקדמנו. זאת אומרת, להשאיר, כמו שאמרנו בהתחלה, להשא של נתתי לך את כל המידע, נתתי לך גם מבחינתי את הספייס להחליט לבד, כי באמת כנראה באותו רגע לא התאים לך, והם זכרו את זה וחזרו. זה מעולה שאת מציינת את זה, כי אה, זה בעצם אה, חלק מהנעה לפעולה, שהרבה hmm. פעמים אנשים שוכחים לעשות את זה, הם באים ומציגים רעיון או את השירות או את המוצר, והם שוכחים לעשות את הדבר שבעצם ימקד אותם. אה, אה, לשלב הבא של הרכישה או פעולה או כל דבר אחר שאנחנו רוצים שהלקוח יעשה. ו, ובעצם אה, אה, זה משהו שכמובן מתאים לסיום שיחת המכירה, את עושה את זה גם אחרי שזה מעולה, זה מה שנקרא more to מורטויט. אה, ואני יכולה להגיד לך אפילו דוגמה באמת קטנה של... אה, אה, אני מלווה רופאים בתחום האסתטיקה הרפואית, אני בעברי הייתי מנהלת כן. תקשורת שיווקית של בית עורנית רפאל, וככה תחום הביוטי והאסתטיקה מאוד uh, uh, בעולמי. ואני יכולה לתת לך דוגמה שמרופאה שאני מלווה. שהשיחות ככה מכירה לא, לא היו מתקדמות, הן היו טובות, היא הייתה מדווחת שיש את הווייב הטוב והכל, ולא היו נסגרות לכדי פגישת אבחון, mm -hmm. אוקיי? ואז נתתי לה את הטיפ הבא, אמרתי לה, ברגע שלקראת סיום השיחה הלקוחה נושמת, אוקיי? זה נשמע ככה, קורה לפעמים, אז את אומרת, אז ביום שני, יש לי עכשיו אה, אה, זמן לפגישה בין אחת לשתיים, מתי נוח לך להגיע? וזה פשוט העלה למשפט הקטן הזה את אחוזי ההגעה לפגישות של אבחון, שזו הפגישה הראשונית, באופן מטורף. למה? אנחנו תמיד חושבים על עצמנו שאנחנו באמת צריכים להתכונן לקראת שיחת המכירה, ואנחנו צריכים להיות בוואי וכל הדברים הנכונים שדיברנו עליהם היום, אבל בעצם מי שנמצא עכשיו בצומת ההחלטה זה הלקוח שלנו. הלקוח שלנו כרגע... לא יודע אם הוא צריך לעשות את זה עכשיו, הוא לא סגור על ההשקעה, הוא לא יודע אם לבחור בנו או לא, הוא בא עם העולם שלו של אולי לא היה לו מצב רוח טוב לפני זה, ועכשיו מעסיקים אותו הרבה דברים, אוקיי? זאת אומרת, קשה לו לקחת החלטה, הנה אנחנו חוזרות לזה mm -hmm. עוד פעם, כחלק מהתפקיד שלנו עם <אח> מכירה, וברגע שאנחנו <כאילו מציגים לו, כאילו עוזרות להם, או, בלי הכאילו, <אח> אנחנו פשוט עוזרות, עוזרות mm -hmm. בדיוק. ו, וברגע שאנחנו מעבירים את המיינדסיט שלהם, מי כן או לא, ולמה ומתי, והתלבטויות ל... וזה, לס... ללוח שנה, mm. אז הם יכולים לקחת החלטה. זה הצעד הקריטי, הרי אנשים כבר התקשרו אלינו, סימן שזה מפריע להם, הם רוצים את זה. ועדיין קשה להם לקחת את ההחלטה. וברגע שאנחנו בעצם מחליפים להם את התמונה בראש, פשוט ללוח שנה, ואנחנו פשוט אומרים בסוף שיחת המכירה, אוקיי, אז... שלישי או חמישי, מה נוח לך? מדהים. אז פשוט קל להם כן. לעשות את זה בשביל עצמם. כמובן עושים את זה בנועם ובאדיבות ובצורה נעימה, אז אנחנו באמת ממש מובילים אותם למקום שהוא טוב גם לנו וגם להם. זאת המילה, מובילים אותם. יפה, מובילים, יפה. ו... אז, אז עם המילה הזאתי, מיכל, אני אשמח ככה לטיפ המרכזי, הסופי, ממש לקראת הסוף, אם יש לך אחד כזה שהתוצאה של אנשים, כמובן אנחנו רוצות שהכל, שיעשו את הכל, כל מה שאמרנו, אבל... הכל חשוב, אבל הכל, הכל חשוב. חשוב. <laughs> אבל דגש אחד כזה, <laughs> זה משפט מפתח. אתם, חשוב מאוד שתזכרו, מי מנהל את השיחה. אנחנו. אתם, מנהלים את השיחה. אנחנו כבעל העסק, או כאותו בן אדם שרוצה לעשות פרזנטציה בארגון, אנחנו מובילים את המעמד הזה. שהוא גם, אגב, יכול להיות גם בסיטואציות של משא ומתן. נכון. חד משמעית. אותו דבר. חד משמעית. אנחנו מנהלים עכשיו, את השיחה. זה המשפט עכשיו, בואו לא נתבלבל. לנהל את השיחה זה לא אומר שרק אני מדברת, להפך, אמרתי לא, לכם, אתם צריכים לדבר רק... לא, כמו שאמרנו, 30-70, כן, בדיוק. ויש כן. האומרים 20-80. רשמתי, רשמתי, כן. וזה אומר שאנחנו יודעים איך לסובב את המיקרופון, אנחנו יודעים איזה ליד לקחת, אנחנו מצליחים להתאים את השירות, המוצר, הרעיון הספציפי למי שעומד מולנו, אנחנו מצליחים לטפל בהתנגדויות ולהוביל את הלקוח להחלטה הנכונה עבורו, וכל הדבר הזה, זה נקרא לנהל נכון את השיחה. אז לנהל את השיחה, זה הטיפ המרכזי. רשמתי. אז אנחנו ממש בסוף הפרק הזה, mm -hmm. ואני באמת מקווה שבעקבות השיחה הזאת, שאת ואני ניהלנו הפרק הזה שנעלה, תבינו שאפשר לפרק את הדבר הגדול הזה שנקרא מכירה לחלקים. תשאירו את ה... פחד ממכירות לאחרים, ואפילו, יכול להיות שאפילו תהנו מהדרך, וכמובן מהתוצאות, מה, מאחוז הסגירות שיהיה גבוה יותר, מההכנסה הנוספת שתיכנס אליכם, כלומר, זה באמת יכול להיות תהליך מאוד מעצים ו, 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 ונעים. ממש. ולא לא צריך לפחד ולא צריך לחשוש, ממש ההפך. ממש מניסיון. מניסיון, נכון, <laughs> אני, אני גם, אני חייבת להגיד שגם אני בתחילת דרכי פחדתי מזה, mm -hmm. וגם למדתי הרבה, ו, וקראתי וראיתי וסרטונים, ולאט... זה תהליך מאוד טבעי, שרוב האנשים עוברים. נכון, והיום אני ממש נהנית מהשיחות, ו ו אני כן. נהנית מהשיחות האלה, אני נהנית מהשיחות, כמובן, כשהן נעשות בתנאים שאמרתי, ולא ככה, כן. ועשיתי את הטעויות של לעשות שיחות על הדרך, וככה לומדים. ו ו וככה למדתי, שלא, כן. כי באמת <laughs> באותן שיחות לא היו טובות, mm -hmm. אני חייבת להגיד. אז תמיד אני אוהבת להשאיר את המאזינים. עם שיעורי בית כמובן, אני לא בודקת, לא נותנת ציונים, אבל <laughs> אז מעבר לזכור באמת שאנחנו מנהלים את השיחה הזאת, אם יש לכם היום שיחת מכירה, תבחנו אותה. תבחנו אותה מול כל הפרמטרים שציינו, מול כל הטיפים שמיכל נתנה, תבדקו. האם ניתן לשפר אותה על ידי אימוץ של אחד או יותר מהטיפים שנתנו כאן. תזכרו תמיד שחשוב להשאיר רושם טוב על, אותו, על אותם מתעניינים שפנו אליכם, שכמובן תגדילו את סיכויי הסגירה, וגם תיעלו לעצמכם את הזמן. כי אם אתם צריכים לעשות כמה כאלה כל יום, זה יכול לקחת המון זמן. אז תמצאו גם את הדרכים, כמו שאני הצעתי למשל, לייעל את לכם את השיחות האלה, שהן יהיו יותר mm -hmm. קצרות, הרבה יותר ממוקדות. כן, אני רוצה להגיד גם איך אפשר לעשות את זה, ולעקוב אחרי עצמנו. אחד הדברים שאני עושה זה ניתוח של שיחות מכירה מוקלטות. אני 아, ממליצה וואו. לכם בחום, להקליט. תקליטו את עצמכם, ואז תשמעו איפה לא לקחתם ליד, איפה דיברתם יותר מדי ולא נתתם ללקוח. זה לא קל זה, להקשיב לשמוע את עצמנו. זה להסתכל במראה או להקשיב למראה. או <laughs> לעלות <laughs> על <laughs> המשקל, <laughs> מה שנקרא. משהו כזה. כן. וזה באמת ייתן לכם תמונת שיקוף אחד לאחד. על מה אפשר לשדרג, איך אפשר ואם לשפר. ואם אתם לא יודעים בעצמכם, אז יש לכם את מיכל, שכמובן כל פרטי הקשר שלה יופיעו בסיכום הפרק. וגם בסיכום הפרק, אני מזכירה, יש שאלון שאתם יכולים למלא, לשלוח אליי, לוחצים שם לינק שיש, ולמלא את איזשהו שם שאתם רוצים, לכתוב את השאלה שלכם שקשורה לניהול כלכלי אישי או עסקי. ואני כמובן, בפרק עתידי, אתייחס לשאלה שלכם, אני בטוחה שאתם תקבלו מענה. וגם גם אחרים ילמדו ממנה ונותר לנו רק להגיד תודה למיכל. תודה רבה, שמחתי מאוד. למדתי גם, זה, ולמדתי ואני איישם כי אני בעד אה, יישום <laughs> ואני מודה למאזינים על ההאזנה וכמו שאני תמיד מסיימת, מקווה שתיישמו.